שלום לכם, ערב טוב. אנחנו עם ההצגה השנייה להלילה. הפועל תל אביב מהחלק הפחות נכון של הטבלה מבחינתם מול מכבי ראשון לציון, מהחלק הנהדר של ארבע הגדולות בטבלת ליגת ווינרסל. מקנין, נותנים לו להגיע עד הטבעת, אבל קרופורד שם שם יפה את היד. בן שימול מרים את הראש, נותן לקרופורד עכשיו את השניים על אחד. קרופורד נותן לטולפסן, יופי של מהלך. לימונת בנוי ברחוק, מקבל, מסדר את הרגליים, קצר. בן שימון נותן עכשיו לקרופורד כל הדרך אל הדם, והמתפרצות של הכתומים, שיגעון. ברנר טולפסן מכניס כדור לזלמנסון, אבל גפני מפריע שם למהלך הכדור. מקניל מסדר את הרגליים לשלשה, הנה זה מקניל. פועל תל אביב ביתרון, פסק זמן, שמוליק, ברנר, הקהל פה מבסוט. מכבי ראשון ניצלה מעבירה בלתי ספורטיבית, חטפה שלשה במעבר. סיגר הולך כל הדרך, זה שוב גפני שהיה שם, אבל זלמנסון במקום, מחטיא את הזריקה שלו, תראה את גפני. הוא רץ קדימה עכשיו, טוני גפני, זה שלושה מול שניים, עוצר, מוצא את פרס, איזה יופי. טוני גפני, נהדר. שולמן, הולווי, ידיים טובות, והוא יוצא קדימה עכשיו, יש לו את ברנדבין, משתף אותו, וברנדבין עם הפלוטר. זה יותר מוזרה קצת, לא? איך אתה מנסח את זה בעדינות, איזה יופי. הצליח. תגיד, לא מסר בחיים שלו כדור. אבל הוא לא, אם הוא קולה, הכל טוב. זה נכון. בקס עכשיו, הנה השלשות מתחילות להיכנס, בטח להפועל תל אביב, וזה חשוב. הוא בן שימול. משתמש בזלמנסון פעם, פעמיים. שלוש. קרופורד השלשה. קרופורד. נוחי נותן את זה לקרופורד, הולך חזק קרופורד, מניח את השתיים והולך אל הקו. דרו קרופורד עם 12 נקודות כבר. איזה יופי. דרו קרופורד ילך ימינה, ימינה וימינה. בן שימול, חפש את הולווי. על מקניל, זה קל, למרות ההחטאה הזאת. נלכו בראשון לציון, למד שבא זה בכל הזדמנות, בצד השני תומר קינת. עם הפעולה הזאת, ששווה לו נקודות, ששווה לו הליכה לקו, ואולי זה מכניס את תומר קינת לעניינים. בוא נראה. מה הפוינטה של ההתקפה הזאת? ברנדבין זה זה שמקבל את ההחלטות, וברנדבין מחזיר את היתרון לראשון לציון. 40 שניות לסיום הרבע השלישי, ניצן חנוכי במקומו. שולמן מקבל את הכדור עכשיו, פתאום הוא מטר מהסל, אבל יוצא לו חלש. גינת מוציא לבנקס, יש לו שלשה! שלישית במשחק הזה. זלמנסון נרגע על הספסל, ראינו את... גפני מקבל שוב כדור בטבע, שוב עושה שתי נקודות, וילך אל הקו. טוני גפני הולך ומשתלט על הפרס מתנת. על זה הוא הולך ומשתלט. סירה טובה של טיי מקי, והפועל תל אביב, אולי עם טוני גפני, מצא את הקבוצתיות שהייתה חסרה. רק שני פוזיישנים מבדילים בין שתי הקבוצות. ראשון לציון רוצה לחזור לעניינים איזה פוינטה התקפית חיובית, אז בן שימול מגיע רק בשביל להוציא החוצה לטולפסט. קרופורד רוצה, מקבל, עולה מיד, מדייק דרו קרופורד, שלשה חשובה. זה נתון מעניין. שהיה את אלפנט ברובו, אבל בירושלים יוצאים לראשון לציון. בנקס אומר, מה שהיה בעבר, היה בעבר. אנחנו מתקרבים לחמש הדקות האחרונות שלו. הולווי יחזור אצל ברנר, עדיין מקניל. גפני לשלוש. טוני גפני. הקהל כבר מת עליו. נקודות יעזרו פה מבחינת הפועל תל אביב, והגנה טובה עכשיו של קרופורד, מקי מסתבך, נותן את זה לגפני, שנותן עוד כדור נהדר לגינת. טוני גפני, אתה יודע כבר מה אני הולך להגיד. מה זה אין דה האוס? זהו זה, לחיצת ידיים, מקי וסימני, גם המאמנים לוחצים ידיים. הפועל תל אביב, עם 95 נקודות אצלה בבית, שולחת את ראשון לציון עם 86 נקודות, בלבד, הביתה, עם הפסד.